פנייה לבת חפר. תעלה לכביש, תעלה למדרכה. שלוש וחצי בלילה. איש רץ. כל הכבוד לבחור המדהים הזה. כל הכבוד רון, כל הכבוד. הנה רון הנדל, עבר בקלות את חצי המרתון, פשוט בקלות. בקלות מדהימה, לכיוון גבעת חיים, איחוד ומאוחד, החליף פעם שלישית חולצה, אכל עוד תמרים, שתה רבע מים. שלום רון, כל הכבוד. בעצם למה לא להאמין? האיש מוכלות העל. הגיע לפאה האחרונה במסלול בעצם. זהו, מכאן כבר הדרך הביתה. ישר ישר, מגיעים הביתה. כל הכבוד רון. כל הכבוד. אלוף עולם, אלוף עולם. אני רוצה לרוץ מולו ולחזור אותי. אז יאללה. הנה סבתא מירלה. נראה לי שלרון יש את הכושר מסבתא מירלה. היא הלכת לפגוש את הבן המדהים שלה. והם רצים ביחד לפה. כל הכבוד. זה הילד המקסים שקם להיות עם אבא שלו. הוא כבר ער. רון! כל הכבוד! כל הכבוד! יאלי, את תתני לו מגבת כשהוא יבוא, הוא צריך להתנגד. יש לי דמעות בעיניי. ואת השתייה הזאת. כל הכבוד לרון הנדל! יאללה רוני, אין עוד הרבה. חלום שמתגשם. מטרה שהוא סג... כל הכבוד לרון הנדל, לרוץ איתו, נו. נכון, מרתון. נעמי ורון מלווים באסף, מאיה ומיקה. די דיש, די דיש, די דיש.
ממש כבר בסוף, בקצה. ממש ממש כבר בקצה. כל הכבוד. כל הכבוד, איזה אליפות. מה זה, נעמי מתעייפת? לאבא חם, נעמי תביא לו מגבת. יאלי תביא לו מגבת. אמא רומזת לי שאני צריכה לרוץ להביא להם מגבת. רוצי, תתני מגבת. הנה יאלי רצה לתת לאבא מגבת ומים. כל הכבוד. מגבת. יומי. יאל, תזרק את המגבת רון, נאסוף אותה. כל הכבוד. כל הכבוד רון. זהו, אתה כבר בבית, אוטוטו. כל הכבוד, תגיד שלום. בית. לא. כן, איך שלא. מהרימון, זה אומר? יאללה, מהרימון. שלי. רץ, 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 רץ. זהו, כבר בבית. כבר בבית. כולם עייפים ורק לרון יש כוח לרוץ. הנה אסף, מאיה ומיקה מלווים גם. כולם מלווים.